שלום ועזרא. שלום. מהו לחץ דם? לחץ דם סיסטולי הוא לחץ דם שמופעל על דפנות כלי הדם בעת התכווצות שריר הלב. לחץ דם דיאסטולי הוא לחץ הדם כאשר הלב במצב רפוי ולא במצב התכווצות. בעצם בבדיקה רפואית אנו בודקים בין היתר את לחץ דם שמופעל על אבי העורקים. וכמובן אנחנו מקבלים שתי תוצאות, לחץ דם דיאסטולי ולחץ דם סיסטולי. מהם הסימנים ליתר לחץ דם? במצבים של יתר לחץ דם לרוב אין סימנים, אין סימפטומים לזה. ואם הלחץ דם גבוה מאוד אז עשוי להופיע כאב ראש, סחרחורות וכו'. מה יקרה אם לא נטפל בלחץ דם גבוה? סיבוכים של יתר לחץ דם, ההשפעות המצטברות של לחץ הדם על כלי הדם בעצם וגם על הלב במשך חודשים ושנים גורמים לנזק לעתים בלתי הפיך לאיברים שונים. ההשפעה המצטברת פוגעת בעצם בלב עד כדי אי ספיקת לב לעתים ובכלי הדם הכליים, בעורקים כלומר קורונריים, אלה הם שמספקים דם ללב עצמו, והם עלולים להיסתם ולהביא למצב של התקף לב. אם זה מגיע למצבים של מוח אז זה יכול להיות לגרום לאירוע מוחי, ל-CVA או לשטף דם במוח. תופעות לוואי של יתר לחץ דם לכליות, אז הן עשויות להתפתח ולהוביל עד למצב של אי ספיקת כליות, בעיות או פגיעה בראייה, ברשתית של העין ובכלל הפרעות ראייה. באילו תרופות מטפלים ליתר לחץ דם? הטיפול בלחץ דם גבוה, אז ישנם גורמים המשפרים מצב של לחץ דם מאוזן יותר, והם תזונה נכונה, המותאמת באופן אישי למטופל, לאדם, כמובן ביצוע לפעילות גופנית, הקפדה של ביצוע על פעילות גופנית ונטילת לעתים תרופות של מורידות לחץ דם. בשוק קיימות כיום תרופות רבות להורדת לחץ דם. ישנם תרופות ממשפחת התרופות המשתנות, הן תרופות שמגבירות את הפרשת הנוזלים, בעיקר המלחים, בעיקר נתרן מן הכליות, וכך מסייעות להפחית את נפח הדם וכך גם את לחץ הדם. אך לתרופות אלה כמובן תופעות לוואי. תופעות לוואי עיקריות של התרופות המשתנות הן בעיקר אינונות, אימפוטנציה, הפרעות באיזון המלחים, בעיקר בין הנתרן והאשלגן וחוסר אשלגן לעתים. קבוצה נוספת של תרופות ללחץ דם הם חוסמי קולטני בטא. התרופות משפיעות על מערכת העצבים על ידי חסימת השפעת אדרנלין או אפינפרין. הוא בעצם אותו הורמון שמשפיע על הלב באמצעות חסימה של קולטנים מסוג בטא. כתוצאה מכך הן גורמות להפחתה ביכולת התכווצות של שריר הלב ולהאטה בפעילותו, דבר אשר מוביל לירידה בלחץ דם שהוא גבוה. תופעות לוואי שכיחות של התרופות הנ"ל הן בעצם האטת הדופק, ברדיקרדיה מה שנקרא, התכווצויות של סימפונות בדרכי הנשימה, ברונכוספזם מה שנקרא, אצל אנשים שהם אסתמטיים זה קונטראינדיקציה לקבל את התרופות האלה, החמרה של עמידות לאינסולין ואין-אונות, אימפוטנציה. החמרה של עמידות לאינסולין, ומי שיש לו נטייה לסוכרת או תנגודת לאינסולין, הוא צריך להיזהר עם התרופות האלה. קבוצה נוספת של תרופות ללחץ דם היא חוסמי קולטני אלפא. התרופות שחוסמות קולטנים מסוג אלפא הן גורמות להרחבה של כלי הדם וסדילטציה, וכתוצאה מכך שיפור בזרימת הדם והורדת לחץ דם כשהוא גבוה. תופעות לוואי של התרופות הנ"ל השכיחות ביותר הן תופעות של בעיקר מצבים של לחץ דם נמוך מאוד, כאבי ראש לעתים. תרופות מעכבי ACE הן תרופות שמעכבות את הפעילות של האנזים ACE איניביטור, שהוא אנזים שאחראי לייצורו של ההורמון אנגיוטנסין 2 שגורם בהתכווצות הלב וכלי הדם. בעצם בחסימת הייצור של ההורמון הנ"ל בעצם מסייעת להרחבת כלי הדם ולירידה בלחץ דם גבוה. תופעות הלוואי השכיחות ביותר של התרופות האלה בעצם הם שיעול לחץ דם נמוך ופריחה לעתים. קבוצה נוספת היא תרופות חוסמות תעלות הסידן. התרופות הנ"ל גורמות לחסימת הכניסה של הסידן אל תוך השריר וכלי הדם. מכיוון שהסידן חיוני להתכווצות השרירים, מניעת כניסתו תגרום להרפיה, להרחבה של כלי הדם וכך לירידה בלחץ הדם. תופעות לוואי של התרופות הנ"ל הן השכיחות ביותר, הן בעצם בצקות ברגליים, הסמקה בפנים, גלי חום ודופק בלתי סדיר. תרופות נוספות הן חוסמי קולטני אנגיוטנסין 2, שהתרופות האלה בעצם פועלות באמצעות מנגנון פעולה חדש באופן יחסי וייחודי, ויעילותן גבוהה מאוד בהפחתת לחץ דם גבוה. הן למעשה חוסמות את הקולטן שמתווך בפעילותו בין ההורמון אנגיוטנסין. ההורמון אנגיוטנסין 2 גורם לעלייה בלחץ דם באמצעות קיבוץ כלי הדם, וכך במצבים מסוימים הוא עשוי לגרום נזק לאיבר המטרה כמו שריר הלב, כמו כליה, כמו כלי דם, ולכן תופעות הלוואי העיקריות של התרופות האלה בעיקר סחרחורות כתוצאה מהרחבה של כלי דם.
האם ישנם רכיבי תזונה מסייעים לטפל ביתר לחץ דם? כמו כן, ישנם רכיבים טבעיים שמורידים את לחץ הדם, ישנם רכיבים טבעיים כגון המינרל מגנזיום שהוא מרפא שרירים, הוא מצוי כמובן במגוון מזונות, כגון מוצרי חיטה מלאה, ירקות, פירות, והוא חיוני, הוא מרפא את השרירים החלקים וחיוני להרחבת כלי דם וכך כהורדת לחץ דם. ישנם גם צמחים שמסייעים להורדת לחץ הדם, לחץ דם גבוה, וכמובן יש להתייעץ עם איש מקצוע בתחום שיתאים את הטיפול התזונתי או הצמחי למטופל באופן אישי. כמובן יש להיזהר גם מקונטראינדיקציות של תרופות. קונטראינדיקציות של תרופות עם מזון, תרופות ללחץ דם, אז למשל תרופות מעכבות ACE איניביטור, עשויים להגביר את רמות הפוטסיום מהאשלגן בדם, וכתוצאה מאכילת מזונות שעשירים בפוטסיום מהאשלגן, אז כגון ירקות ופירות עשויים להיות בעייתיים, ושלא נדבר על תוספים שמכילים אשלגן. קפטופרילן התרופה במשפחת גם כן ה-ACE איניביטור, והיא ניתנת לטיפול בלחץ דם גבוה ובכישלון לבבי. מה גם שבעת שימוש כרוני בתרופות האלה עשוי להתפתח חסרים, בעת שימוש בקפטופריל עשוי להתפתח חסרים באבץ עקב בריחה בשתן, ולכן עשוי להיווצר חסר, ולכן צריך לדאוג להשלמה שלו, אם זה בתזונה, מזונות מלאים, או אם זה תוספים לעיתים.